בוקר טוב, פרשת בשלח, אני מרגיש שאני לא יכול לדלג על על הדבר תורה הזה מהבעל שם טוב בשירת הים, שהוא מסביר שניסיונות שבאים על האדם, לא עלינו, צריך לומר, הם באים בגלל סיבה אחת, כדי לנסות אותו אם הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא בתוך כל הסיפור הזה. מבין שהקדוש ברוך הוא שם, ואם הוא מבין שהוא שם, הוא אומר דבר כל כך חזק, כל כך קל להגיד ועבודה שלמה, עבודה גדולה ליישם. אז כשאדם מבין שהוא שם, אז בעצם אין צורך יותר לניסיון, אז התפרדו כל פועלי אבן. אז הבד גייז, הרעים, פשוט אוטומטית בעצם עוזבים אותו, כי אין בהם כבר צורך. והרמז לדבר זה הפרשה שלנו בשירת הים, המקום שמדבר על המצב הכי קשה שהיה לעם ישראל שם על ים סוף. אמר אויב הרדוף השיג, החלק שלה לפסוק הזה, אמר אויב הרדוף השיג, 5 פעמים א', א' של הקדוש ברוך הוא, במקום הכי גרוע, שם בתוך המיצר הכי גדול. הנה מיצר קראתי, ענני במרחב ים, מתברר שזה מרחב גדול, בעצם אין שם, כשמתגלה הקדוש ברוך הוא שם, אז אין יותר צורך למיצרים האלה, והם ממילא טובעים בים. אז זה ממש הדרכה לחיים, ועבודה גדולה. 5,000 יש בהם גם סוד גדול, ליודעי דבר, שקשור להמתקה, כמו שכתוב בכתבי האריז"ל. וזה כמובן שהבעל שם טוב עולה על אותו הגל. זו עבודה גדולה כאמור. יום טוב.